בוא! אגב, אחד ואחד. בוקר טוב, שיפתחו לנו את הכניסה בבקשה. בוקר טוב. יבגני, עוזר מפקד הגן. בוקר טוב. יבגני, תפתח לנו את החדר שנראה פחות יותר נראה בחדרים. תראה את המסי. אז תפתח לממוד. זה הציוד שנאור מקבל כשהוא מגיע למתקן המדינה. יש להם את היורו. טוב, פה זה מגרש המסדרים שלנו. כל הנערים מתרכזים כאן בבוקר, עומדים בטורים של רביעיות, וכאן למעשה אנחנו פורסים להם את סדר היום, וגם אנחנו דואגים לראות שהם שלמים ובריאים. אחרי שהנערים מסיימים את מסדר הבוקר, יוצאים למרכז החינוך, ומשם היום שלנו מתחיל ביום לימודים. בוקר טוב. בואו נראה, מי היה פה בפינת חי? מי ניקה פה? אני רוצה לדעת. מי ניקה פה? מי עוד? בוקר טוב. מה שלומכם? אני שמעתי דגו, לא מצלמים אתכם, חבר'ה, לא יודעים. בואו תספרו לי מי ניקה פה, שלום. מה נשמע? בוקר טוב. מה שלומכם? כל הכבוד. מה יש לך ביד? בוא חמוד, אתה יכול לצאת אם אתה מתבייש, בוא. תראה את העובד. כיתה מספר אחת הכיתה הזאת. אתה לא נוגע בזה? לא. למה? מה פתאום? המזגן שלי. באמת? גם ניקינו את המזגן. רואים שהמזגן שלי עושה בעיות. פתחו אותו, הוציאו את הרשת, אמרו שצריכים לנקות את הרשת, פיקו לי את הרשת. גם פיקדו? כולם. בטח פיקדו. כוכב. צריך להיות בחוץ כוכב, לא פה, נכון? בעזרת השם. יאללה.